לרוץ, הנה, אתה רואה, תפסיק. חלאס. אם אתם מתקרבים לצלם אני מזן את שניכם. זיין אותך עכשיו. תן בו, שורדי, תן בו. וואו, לא לראש. תן בו. חלאס. שורדי קצב. וואו. שבר את זה נראה לי. אפי, זה. בואנה, רואים טוב. טוב, שורדי. מה זה היה? מה זה? זה לא מוגן, זה לא אסור. קאט. רבי, זה מטרף. בוא נראה איזה איכות. הוא מת על השטויות האלה. טובה, לא?